ניר, מה קורה? היי שיר, מה נשמע? טוב, אני ממש מתרגשת להיות פה עוד פעם. איך היה לך פעם קודמת? וואי, היה לי מרגש, אני אחר כך צפיתי בזה, ודווקא הייתי די מרוצה, אבל נראה לי שאנחנו הולכים להשתפר עוד ועוד כל הזמן. כן, לאט לאט משתחררים יותר, וזה... כן, וגם אני מתרגשת לקראת האורחת שהיום הזמנו. איזה אורחת. ממש, אני אתן רמז קטן למאזינים ולצופים, ואז אנחנו נזמין אותה, בסדר? יאללה. אז האורחת הבאה שלנו הייתה אחות טיפול נמרץ בזמן הקורונה, והיא התעוררה, והיא תספר לנו הכל לגבי זה מיד. יאללה, אז נעשה פתיח. כן. ונתחיל. יאללה. יאללה. תתעוררו, אל תאמינו לכל שקר. אתם בסוף תבינו את המסר. תתעוררו. קבלו אותה במחיאות כפיים שערות. נקבל את האורחת. האורחת הנהדרת שלנו והמהממת. שלום. איזה כיף לראות אותך. איזה כיף להיות פה. איזה כיף שבאת. איזה כיף, תודה על ההזמנה. תודה שבאת. כן, התרגשנו לגמרי שהסכמת לבוא. תודה. זכות ענקית עבורי. תודה על ההזמנה. יואו, זהבה, יש לנו כל כך הרבה שאלות לשאול אותך, אבל קודם כל... אבל קודם שתספר מי היא, זהבה. כן, תספרי לנו קצת. אוקיי, אז קודם כל אני רוצה להגיד תודה רבה, כי זה ממש לא ברור מאליו שמכל הפעילים, מכל האקטיביסטים, מכל האנשים שברשת, כל הקונספירטורים הגדולים והענקיים, בחרתם בי להיות כאורחת הראשונה של הפודקאסט המדהים שלכם, אז תודה רבה על הזכות. תודה לך. למי שלא מכיר, קוראים לי זהבה יעקב, אני בת 41, אימא ל4 ילדים. ממש, נראיתי ילדונת, מה זה? אימא ל4 ילדים. אני אחות טיפול נמרץ כללי. בשנים של הקורונה, הייתי בשנים הכי קשות של הקורונה 2020 ו-2021, הייתי ממש בתוך המערכת, הייתי ראש צוות, הייתי בתוך הקלחת, וזכיתי שיצא לי לצאת בעצם משם, ולבחון את כל מה שתפסתי כמובן מאליו, כאילו לערער על הכל, ופתאום להבין כאילו שזה לא בדיוק מה שחשבתי. מבחינתי כאילו באמת הקורונה שינתה לי את החיים שלי השתנו מקצה לקצה. מבחינתי החיים שלי מתחלקים ללפני הקורונה ואחרי הקורונה. אני חושב של כולנו. כן, אני מזדהה. לכולנו, כן, ואני מודה על התקופה הזו, כי זה באמת גרם לי לעצור ולהרבה אנשים, ולעשות חישוב מסלול מחדש לגבי החיים שלי, לגבי סדרי עדיפויות, כי הייתי וורקולית, הייתי כל הזמן בעבודה במרוץ העכברים, וזה גרם לי לעצור, ואני סופר מודה על זה. וזהו, במקצועי אז הנה אני אחות טיפול נמרץ כללי מעל 11 שנה, ב3 שנים האחרונות אני אחות עצמאית, אחות פרטית, עשיתי שינוי קצת של כיוון, אני לומדת משפטים, יש לי עסק אונליין שמקדם אורח חיים בריא, אני עוזרת לאנשים לייצר הכנסה נוספת מהטלפון, ובעיקר אני חיה את החלום היום ב3 שנים האחרונות, וזו זכות ענקית. אילולא הקורונה זה לא היה קורה. אז את אומרת שזה ממש שינה לך את החיים ולטובה, את אומרת גם. זהו, אני עברתי קריסה, 3 שנים האחרונות היו לי לא פשוטות, אני עברתי הרבה משברים מכל מיני היבטים, גם מבחינת העבודה, גם מבחינה כלכלית, גם מבחינת זוגיות, התגרשתי במהלך התקופה הזו, וכן, אני עברתי סוג של קריסה. בגלל הנושאים האלה או שלא? גם, לא קשור, אבל כאילו זה מה שנתן כזה את החותמת, ומגדל הקלפים שבניתי במהלך כל החיים שלי פשוט קרס, אבל למזלי הגדול, עם הקריסה באה גם הבנייה מחדש, וזה קרה במקביל בגלל כל מיני עוגנים שהיו לי, אז גם קרסתי, כל מה שידעתי כאילו נמחק ונהרס, אבל במקביל גם בניתי את עצמי, ואני היום נמצאת במקום שאני הכי מאושרת בו, מרגישה שלמה בו, ואני ממש מודה לה. מגשימה את עצמך. לגמרי. וואי, זה נשמע מדהים פשוט, זהבה. כן. תגידי, היה רגע מאיר עיניים בתקופה ההיא, אז שעבדת בחדר מיון? בחדר טיפול נמרץ, שאת יכולה לסמן אותו כאיזה רגע שנפל איזשהו אסימון. אסימון של איזה שקר, פה הנה הם משקרים לי, אני רואה בעיניים משהו אחד, הם מספרים לי משהו אחר. היו כמה נקודות כאלה, האמת מה שהכי היה לי מאתגר, זה הבדידות, באמת הרגשתי בודדה, אני זוכרת שכמו כולם, בהתחלת האמת אני גם האמנתי, הייתי בתוך המערכת, דיברו על הקורונה, על המגפה הזאת שהיא בדרך אלינו, אני הייתי ראש צוות, היה לי תפקיד מאוד משמעותי, אמרו לנו להיערך, הייתי אחראית על להזמין ציוד רפואי, ציוד משקי, ציוד מיוחד של טיפול נמרץ, וממש הכינו אותנו לזה שכאילו עוד מעט הכל ייסגר, אז אני הייתי ממש בלחץ שלא יחסר, כי טיפול נמרץ כאילו אי אפשר שלא יהיה ציוד, זה מציל חיים,
ובאמת פחדתי, עד שהגיע באמת הנקודת מפנה, זה היה באמת, פתאום כשהיה את החולה הזה, המאומת הראשון, מכפר השעשועים, פתאום כאילו הקורונה באמת הגיעה, ואני לא רואה חדשות, אבל בקורונה התחלתי לצפות בחדשות, ואז התחלתי כאילו לעקוב אחרי מספר המאומתים, ושזה עולה, וזה היה ממש מלחיץ, עד שהמטופלת הראשונה הגיעה אלינו למחלקה, וזה היה כאילו מטורף. קודם כל כאילו היו שני חלקים, בהתחלה באמת בתור ראש צוות, בתור אחראית, במשמרות שאני הייתי יום אחרי שהמטופלת הראשונה הגיעה, מלא אנשים לא רצו להיכנס, לא רצו לטפל בה, אנשים פחדו להדביק את בני המשפחה, וגם אני, היו משמרות של קפסולות של 12 שעות, אנחנו ממש נקרנו, באמת הרגשנו, כאילו גם הכינו אותנו לזה, מה שכן הכינו גם בתי חולים שדה, הכשירו אותנו לזה שיהיה באמת טירוף, אבל זה לא קרה, כאילו כל בתי חולים שדה בחניונים וכל הדברים האלה. וגם המחלקה האמת, סגרנו את המחלקה איזה 3 פעמים, אבל זה היה, כאילו זה לא הסתדר לי המספרים שמוצגים כאילו בחדשות ובחוץ וההפחדות. לעומת כמות המאושפזים. זה לא טעם לי, כן. אז היו מטופלים מאומתים, סגרנו את המחלקה, התלבשנו, הייתי בחדרי קורונה, הייתי אפילו 4 שעות עם כל המלבוש, אבל זה היה כאילו, פשוט כאילו לא פרופורציונלי כזה, שם היה כאילו הנקודה הראשונה, והשיא היה בחיסונים, כשהגיעו החיסונים וכאילו כולם עטו עליהם, לא הייתה שאלה, הייתי בהלם כי זה התנגד לכל מה שלימדו אותי. אבל עד החיסונים כאילו הבנת קצת שמשהו פה מוזר, או שזה כאילו... אני חושבת שעד החיסונים... הנקודה רק הגיעה בחיסונים. אני חושבת שהנקודה, הקש ששבר את גב הגמל, ומה שכאילו ממש העביר לי את זה, זה הקטע של החיסונים, שכאילו זה לא היה הגיוני. כאילו עוד לא... המהירות שהחיסון פתוח. לחולים סופניים לא מציעים תרופה ניסיונית, נכון? כן. זה מה שאני יודעת מרפואה, אפילו מישהו סופני, רק אז יציעו לו איזו תרופה שלא ניסו אותה. אבל פתאום כל העולם חייב לקחת את התרופה שלא ניסו אותה, זה היה האבסורד בדבר הזה, נכון? מה שלי באמת זה צרם, בגלל שעשיתי קורס לניהול מחקרים קליני, וגם בגלל שעשיתי מלא קורסים, וידעתי איך מאשרים תרופות, ואיך מאשרים חיסונים, זה משהו שלוקח 5-10 שנים, במיוחד כשזו טכנולוגיה חדשה, ופתאום כאילו רק הגיעה מגפה נגיד, ופתאום מאשרים חיסונים, ועוד התחלתי לקרוא, וגם כאילו גיליתי שכבר פיתחו את זה עוד לפני שהייתה מגפה, כאילו זה לא הסתדר, ומה שהכי היה הלם עבורי זה בעצם שכל מי שהיה סביבי, הרופאים, כאילו אלה שבמעבדות, האחיות, כל האנשים שכאילו היו מעליי, הבוסים, ההנהלה, גם ברמת המדינה, כולם פשוט עטו על זה, בלי, הם שכחו את כולם בדעה אחת. כן, כולם היו בזה, והרגשתי ממש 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 בודדה. פתחתי קבוצה עוד לפני שנחשפתי אליכם ולקהילה בפייסבוק וברשתות, פתחתי קבוצה בוואטסאפ של קורונה הקרצייה, היו שם 4 חברים בקבוצה, אני ועוד 3 בנות, שזה כאילו... שהם עבדו איתך? מהתחום? שהם עבדו איתי, אני הייתי כאילו יחסית בחירה, ראש צוות, הייתי בחלק של הניהול, חלק מצוות הניהול, אז כן קיבלנו מיילים לעשות בדיקות ולעשות זה וכל מיני סנקציות, האווירה הפכה להיות כאילו ממש ממש מתוחה, גם כל הקטע הזה של לתת אקמו, דיברת על אקמו פעם קודמת, האם זה ישר חולה מגיע, האם לתת לו אקמו, כאילו זה תלוי אם הוא מחוסן או לא מחוסן, כל השיקולים האלה זה לא אמור להיות קשור לרפואה. זה לא רפואי, זה לא שיקול רפואי. והאווירה כאילו החלוקה בין האנשים הייתה בין, כאילו ההפרדה הזאת בין מחוסנים ללא מחוסנים, הקבוצות האלה של האנשים, זה כאילו צרם לי ממש, והלחץ הזה שהיה בכל המדינה זה היה כאילו מטורף, ולא קיבלתי תשובות האמת, שאלתי, אבל אף אחד כאילו לא נתן לי תשובות, כאילו איך אתם, כאילו כולם תרצו את זה בזה שזה מצב חירום ואין מה לעשות, מדלגים על שלבים, אבל פה זה שלבים כאילו קריטיים, כאילו איך אתם, איפה הסכמה מדעת, איפה פרטיות, איפה חוק זכויות החולה, ובכלל הדרישה ממני כאילו לספר על זה היה לי הלם, ושם כאילו ממש היה קשוח ומאתגר, ואז התחלתי לחפש אלטרנטיבות פשוט, כל האלה שהיו בקבוצה שלי כבר הם או שעשו את הבדיקות או שעשו את החיסונים, או שהם דיברו כאילו. אבל כל הזמן הזה את עדיין ממשיכה לעבוד. אני ממשיכה לעבוד, חשבתי שאני חיונית בעבודה, והייתי בטוחה שלא יהיה לי מחליף, כי מעבר לעבודה בתור ראש צוות ובתור אחות, עשיתי עוד מלא דברים שלדעתי אף אחד לא היה, מבחינתי העבודה הייתה מקום ראשון, ונתתי את כל כולי באמת לעבודה, והייתי לדעתי משמעותית, אז כאילו באמת לא יצא שפנו אליי ישירות, אולי לקראת הסוף לפני שיצאתי ולפני שעזבתי בכלל לחופשת מחלה. אז לא היה לך את כל הסנקציות של תעשי בדיקות או תעשי חיסון? היו מיילים שצריך לעשות בדיקות, לדעתי אפילו עשיתי פעם אחת, ממש רציתי להידבק,
ולדעתי אפילו נדבקתי פעם אחת במרץ 2021, ואמרתי איזה כיף, נדבקתי, כאילו כולם רצו כזה להידבק כדי כאילו שישחררו ממני, אבל אז זה היה קטע שאם אתה עושה נדבק, אתה צריך לעשות עוד חיסון, וזה החיסון, כאילו זה הכי הזוי, זה החיסון הטבעי, אתה כאילו, הרי כולם מפחדים לחלות כדי כאילו, שהגוף לא ידע להתמודד, זה רק בשלב מאוחר יותר נכנס, אבל זה כאילו הזוי, אז זה כאילו ממש היה, נכון, היו שם הרבה דברים לא רפואיים בדבר הזה, ומי שדווקא מעריך את עולם הרפואה, וזה היה צריך לראות את זה, אבל הם לא ראו את זה, הם שיתפו פעולה באופן עיוור, זה ממש באופן עיוור, ולדעתי, אני כאילו לפני שבאתי לפה חשבתי על זה, כי באמת אני יכולה לחלק אני חושבת שבאמת נפל לי הסימון, ובאמת ידעתי, והייתה לי הזדמנות לחקור ולשאול שאלות ולהיות ביקורתית, רק כשיצאתי חופשת מחלה, וכל מיני סיבות, ואז פתאום כאילו כל הלחץ שהיה, וכל הטירוף, וכל המרוץ העכברים כאילו כבר לא היה, והיה לי זמן, וברגע שאתה כזה עוצר וכזה מתחיל לחשוב, אז פתאום הכל כזה נופל ויש לך זמן. אז לדעתי באמת צריך כאילו טיפה, אלול, נכון, ראש השנה, אני חושבת שכאילו אנחנו צריכים להיות טיפה בעלי, כאילו קצת יותר עם חמלה, אני חושבת, גם עבור עצמי, אני כאילו לא מלכת עצמי על מה שהייתי, כי לפעמים באמת אמרתי לעצמי, איך לא ידעת כאילו על החיסונים, איך לא בדקת, איך לא חקרת, אבל לא הייתה אופציה. אני חושבת שמי שבמערכת, אין לו הזדמנות, ואין לו אפשרות אפילו לעצור ולשאול. אני לא מדברת על אלה שעוצרים ואומרים מילה כנגד המיינסטרים, או כנגד מה שמצופה מהם, ואז הם נתקפים. אבל גם אם את אומרת, ישר מחבים אותך באיזשהו דרך. כן, אבל אני באמת חושבת על עצמי של אז, סבבה שהיו לי ספקות, ושאלתי שאלות, והטלתי ספק, אבל לא, אין זמן כאילו באמת לבחון את הדברים אתה בתוך זה. אתה בתוך זה, אני חושבת שכאילו אין לך ברירה, כאילו, זה עצוב. כן. וזהבה, תגידי, את בעצם עכשיו עשית קצת שינוי קריירה, נכון? את הולכת יותר לתחום של משפטים, אולי תספרי לנו קצת על זה, מה משך אותך לזה, ואני רוצה גם לשמוע קצת על העבודה שלך עם תמיר טורגל, שהוא מוכר לכולנו. אוקיי, אז אני נראה לי אתחיל בתמיר אולי, עורך דין תמיר טורגל, מבחינתי בתקופה של הקורונה, שהרגשתי בה הכי בודדה, כאילו הרגשתי שאני כאילו מדברת דברים בסיסיים ואנשים לא מבינים, כאילו איך אתם הולכים שולל אחרי כל מה שאומרים לכם, כאילו רגע למדנו דברים, ואני הרגשתי באמת אוף מוזר, וגם אחרי זה דיברת על סנקציות, וכל מי שלא מתחסן או כל מי שלא מספר, אני כאילו מאז שהכרתי אותו אז לא סיפרתי בכלל, אני לא חושבת שבכלל צריך לדבר על התחסנתי או לא התחסנתי, זה מידע אישי שלי, כאילו אני גם לא אגיד לכם אם התחסנתי או לא, כי זה מידע אישי שלי, כאילו ממתי שואלים בן אדם כאילו על החיים הפרטיים שלו, וזה דברים שהיו כאילו פרטיות, חיסיון רפואי, סודיות רפואית, חיסיון רפואי, פרטיות, חוק זכויות החולה, כאילו כל זה נשכח, ואז כשהכרתי את תמיר, פתאום הוא כאילו ביטא, הצליח לבטא במילים את כל מה שאני הרגשתי, ופתאום הרגשתי כאילו שאני לא משוגעת, אני לא הזויה, וכל מה שאני חושבת זה באמת נכון, ובזכותו הגעתי כאילו לכל העולם, ובאמת הכרתי מלא קונספירטורים וקבוצות, והייתי גם בחופשת מחלה, היה לי מלא זמן פנוי, ואני ברגע שאני מחליטה, אז אני פשוט נוברת וחופרת, ואני טוטלית כזה, אז ממש חקרתי, הגעתי כאילו לכל הדברים שכאילו קשה אפילו להסביר לאנשים, אני הגעתי כאילו לעשי של הקונספירציות, כל האג'נדות, כל הדברים הגדולים, ואת לא חושבת אבל שזה גם איפשהו מתנגש עם העולם הרפואה, אנחנו יודעים שהוא עמוס בשקרים וזה, את לא חושבת שגם עולם המשפט בישראל הוא עמוס כן, אז בהקשר של משפטים אני הגעתי אליו מהשטח, כי הכרתי את עורך דין תמיר טורגל, הוא עזר לי את האמת אז בזמנו, בהקשר של באמת חוקים, כאילו מבקשים לך מהעבודה פתאום להציג כל מיני מידע אישי, אז הוא לא עזר רק לי, הוא עזר למלא אנשים, גם לשיר, למלא אנשים, הוא היה עוגן מאוד גדול וחזק וכאילו עוצמתי לאנשים, והוא היה פשוט כתף, הוא בכלל לא היה בארץ, אבל הוא עזר לכל כך הרבה אנשים, כי הוא היה כמו רוח גבית כזו שהוא נתן, הוא היה היחיד גם, הוא גם דיבר את האמת, הוא דיבר את האמת ישירות ובפשטות, וגם לא בגבוהה גבוהה, הוא כאילו דיבר בשפה פשוטה, וגם הוא עורך דין, זה לא מישהו שהוא כאילו הזוי, אז אי אפשר כאילו להגיד שהדברים שלהם לא, אז הוא היה עבורי עוגן, והייתי איתו בקשר, האמת, עבדנו, וגם היו לי כל מיני עניינים משפטיים, והרגשתי, הייתי צריכה הרבה ייעוצים, ואת האמת נרשמתי ללימודי משפטים, זה היה חלום ילדות שלי, התלבטתי בין רפואה למשפטים, אתם מכירים את אלי מקביל, שהייתה אומרת אובג'קשן, רציתי להיות כמוה, וגם רציתי להיות כמו דוקטור קווין, רופאה במערב, אז התלבטתי, בסוף הלכתי על רפואה,
וכשפתאום עזבתי את הבית חולים וכאילו בחנתי, אז החלטתי להגשים חלום. זה בקטע של להגשים חלום, לא כדי באמת לעבוד בזה, כי כל המערכת רקובה, הכל רקוב. אבל אני חושבת בגלל העשייה שלי עם עורך דין תמיר, בגלל שהוא לא פונה לאנשים, אלא אנשים פונים אליו עם מצוקות, ואתה צריך פשוט, אין לך כלים אחרים להתמודד עם המערכת, אלא בכלים שלה. אז חשוב שיהיה קונטרה, ואנחנו עוזרים להמון אנשים, תמיר עוזר להמון אנשים, שבעצם המערכת פשוט מתנכלת, יש המון כפייה רפואית, כל מה שקשור לחיסונים, זה פשוט מטורף, וצריך שיהיה כוח, שידבר את השפה. כן, נניח כל ילד שנפצע ומגיע בטעות למיון, ישר טטנוס. כן, ישר מנסים לדחוף לו טטנוס, ואז אם ההורים לא מסכימים, מזמינים להם את הרווחה. צריך לדעת מה להגיד להם בבית חולים. למשל תמיר מסביר בדיוק מה להגיד במקרים האלה בבית חולים, והוא נותן הדרכה, וזה משהו זה באמת דבר שתמיר עשה, שהוא באמת מדהים, ולא היה אף אחד שעשה את זה אז בזמנו. יש לך שאלה? לי יש 1000. יאללה. כן, להמשיך עם הזה. וזהבה, תגידי, מבחינת תמיר תורגל, יש לו קשר נכון לעמותת חיסוני בחירה מושכלת? הוא היה יושב ראש שלה. כן, הוא היה יושב ראש של עורך דין של עמותת חיסוני בחירה מושכלת בשנים של הקורונה. עכשיו הוא אחד מהראשים שלה, ראשי העמותה, והעמותה הזו היא עמותה שבעצם מנגישה מידע לאנשים שרוצים לדעת מידע אמין, כי מה שקורה היום זה בעצם, כמו שדיברתם בפרק הקודם, יש המון הפחדה, המון לחץ על ההורים, ואנשים פחדים, בכל מקום, בטיפת חלב, זה מתחיל מטיפת חלב. לחץ מטורף, ובתיקים שלי, זכיתי להיות בתיקים איתו, ואתה חווה את זה מהצד של האנשים, איך שהם חווים את זה, זה באמת מטורף. כל הכפייה הזאת, אחרי הורים שנגיד, שני ההורים לא רוצים לחסן, אבל כשזה מגיע למערכת המשפט, אז זה פשוט מטורף. כל המערכת מתגייסת בשביל מטרה אחת. יש את הגביע הקדוש, את הפרה הקדושה, חיסונים, לא משנה מה קורה, כאילו כולם חייבים להגן עליה, וזה פשוט מטורף, רואים את זה ממש הלכה למעשה, יש המון רדיפה, דוקטור גיל יוסף שחר, שרודפים אחריו בגלל שהוא אומר את האמת, אף אחד לא מכחיש שהוא אומר את האמת, אבל אסור להגיד מילה על החיסונים, וזה פשוט הזוי, ואת האמת זה אחד הדברים באמת שאני הכי מצטערת עליהם, ואני חושבת שהקטע של החיסונים, אני ממש מרגישה, באמת, מדברת על עצמך או על הילדים? אני מדברת עליי, על הילדים שלי, שחיסנתי, חיסוני השגרה, שהייתי באמת כאילו ברורה, אני לא שאלתי שאלות, אני לא מלכת עצמי, וגם אין צורך לאף אימא פה להלקות עצמה, כי פונים אליי בעקבות הסרטון הזה שהפצתי, סרטון שממש רץ ברשת. אני רוצה לדבר על זה יותר בהרחבה, לא, תמשיכי, אני אומרת שאני רוצה עוד להרחיב לזה. אז קודם כל לגבי החיסונים, אני הייתי בטוחה, באמת האמנתי אמונה עיוורת, אותי לימדו שהחיסון באמת שמים וירוס חי מוחלש, וירוס מומת, מכניסים לילד, הילד כאילו מתאמן, ואז כאילו הוא מחוסן בזכות הדבר הזה. מעולם לא בדקתי כאילו מה יש בחיסונים האלה, מעולם לא בדקתי אם באמת מה שחשבתי שכל הבדיקות שעושים לפני שמאשרים תרופות בחיסונים שעשו אותם, אני אף פעם לא בדקתי, אני הנחתי שעשו את הכל, כי מה, זה ילד, זה לא מחלה מצילת, זה לא תרופה שהיא מצילת חיים, שאולי כאילו הבן אדם יכול לקחת בחשבון אם לקחת סיכון או לא, פה זה ילד בריא שלוקחים אותו ופשוט מזריקים לו מחלה, פלוס עוד מלא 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 דברים, שלא בטוח מה זה עושה כי זה לא נבדק, זה הזוי. ואפרופו משפט, הברירת מחדל של מערכת המשפט ברגע שתיקים מגיעים, זה קודם כל לחסן, ומי שלא רוצה לחסן צריך בעצם להראות למה לא, כאילו הפכו את הנטל. רגע, אולי תרחיבי על מה זה בעצם לא נבדק. לא נבדק, אז בגדול לפני שמאשרים איזשהו תכשיר רפואי, חיסון, תרופה, אז יש מבדקים שעושים, יש מחקרים קליניים שעושים, ויש את המחקר הכי בגולד סטנדרט שנקרא, בסטנדרט הגבוה, זה randomized trial control, או בעצם מחקר בסמיות כפולה. לוקחים קבוצה של ילדים, נותנים להם את התרכיב שבודקים אותו, ולוקחים קבוצה אחרת של ילדים, פלצבו. נותנים להם את הפלצבו, שזה בעצם מי מלח שלא אמורים לעשות לגוף שום דבר. אף אחד לא יודע מה הכניסו לו, גם הרופאים, גם זאת שמזריקה, ובסוף מנתחים, רואים כמה אוטיזם יש בקבוצה הזאת, וכמה אוטיזם יש בקבוצה הזו, כמה מחלות, כמה אלרגיות, תופעות לוואי, כמה תמותה, כל מיני תופעות. ומחלות אוטואימוניות. מחלות אוטואימוניות, כל התופעות, ואז אחרי זה אתה יכול כאילו לראות, להשוות בין הקבוצות ולהגיד, זה יעיל, זה בטוח. אז בעצם מה שאת אומרת, זה לא נעשה באף חיסון. זהו, אז מה שכולם יודעים, וגם המערכת עצמה, אפילו דוקטור אודי קלינר, שהוא אחראי על מחוז מרכז במשרד הבריאות, אני נמצאת בדיונים של דוקטור גיל יוסף שחר, כי זה מה שהוא אמר,
הוא אמר שאין אף חיסון שנבדק בגולד סטנדרט. יש הרבה מחקרים שמשווים חיסון כזה לחיסון אחר, אבל הם לא בודקים, כאילו עדיין כל הדברים שמסביב שנמצאים בחיסון, הם עדיין נמצאים גם וגם, אז זה לא באמת מעיד, ואז הם יכולים להגיד שזה לא אמין. הדרך היחידה להגיד באמת שחיסון הוא יעיל בטוח, זה פשוט להשוות אותו לפלסבו, אמיתי אבל, ואז לראות ולעקוב. וזה אנשים לא יודעים, שזה לא נעשה באף חיסון שגרה שנותנים לילדים, אנשים כמוני וכמו שיר, אנחנו ברגע שמשרד הבריאות, אני בכלל התחנכתי לתוך זה, אני ברגע שהוא ממליץ לעשות משהו, אז כנראה הוא עושה את כל הבדיקות המחמירות, במיוחד שמדובר בילדים בריאים, אז פשוט האמנתי, כאילו זה משרד הבריאות של, כאילו, הוא אמון על הבריאות של הילדים, כן, בריאות הציבור וזה, כאילו, אז הייתי בהלם, אבל זה לא, עובדה, וגם המערכת עצמה לא מכחישה את זה, אין מחקר כזה בגולד סטנדרט, יש להם את הסיבות שלהם, הם אומרים שזה לא אתי לילדים לעשות, אבל לא חייב לקחת קבוצה ולעשות את זה מחדש, יש מלא ילדים בארץ היום, יש קהילת העברים בדימונה, יש מלא אימהות שלא מחסנות כבר מזמן, בארץ, אני מדברת בארץ, שיש הרבה אימהות שלא מחסנות, אפשר לקחת את הקבוצה הזו, שהם בכיף ייתנו אותם לבדיקות, למחקר, ואפשר להשוות ולראות, אבל אף אחד לא יעשה את זה, כי האמת כי התוצאות ברורות, ואני חייבת להגיד שבחול, אנחנו כאילו נמצאים, אנחנו מעורים במה שקורה בחול, כולם מתעוררים, הבדיקות עושים מחקרים, וכל האמת יוצאת, אבל בארץ משום מה כאילו כולם ישנים על האף כמו שכולם אומרים. כי הם עסוקים במלחמות וכל כל הזמן יש איזה נושא אחר שמעסיקים את הציבור. אבל באמת זה מטורף, כי עכשיו באמת אי אפשר להסתיר את מה שקורה בארצות הברית עם רוברט קנדי, עם כל הסיפור ששם עכשיו יש ועדה שהיא הולכת לחקור את ה-CDC ושיושב שם בעצם רצף לוי שהוא נציגות ישראלית וזה כאילו בתקשורת. אבל מה קורה בארץ? בארץ או שמכריחים, שיורדים עליו, צרצרים, גלי הרב, הוא עצמו, כבר התקשורת קוראת לו המתנגד חיסונים, הקונספירטור. רצף לוי בעצמו הזריק את חיסוני הקורונה, ורק אחרי זה הוא התחיל לחקור את זה, זאת אומרת זה אבסורד שקוראים לו מתנגד חיסונים. הוא לא מתנגד חיסונים, הוא בעד שקיפות, הוא בעד שיחקרו את זה כמו שצריך, איך שמציגים פה את הדברים זה פשוט נורא. וזה ממש מתחבר לי באמת לסרטון, עם הסרטון שהעלית, קודם כל תספרי לנו מה היה בסרטון, ואחרי זה נדבר על התגובה של הרופא המרדים לחבריו, שאני לא זוכרת האמת השמות שלהם, ויאללה תספרי לנו קצת אני רוצה גם שניגע לפני זה, שניגע באמת מה יש בחיסונים, שאנשים לא יודעים, אנשים לוקחים את הילד לטיפת חלב, כי זה מה שצריך, זה לפי הספר ונותנים בוא נעשה לך צהבת, בוא נעשה לך זה, כל הדברים האלה, ולא יודעים בכלל מה יש בחיסונים. אבל מצד שני, אם הילד אסור לו לאכול בטטה או אסור לו לאכול אגוזים, הם משתגעים. אבל לעשות בדיקה, אנחנו עוד מוציאים את המידע, אבל אנחנו קונספירטורים וזה. אבל בואו תבדקו בעצמכם מה יש בחיסונים. הנה אני אעלה את השקף הזה. אז באמת אני ראיתי את הרשימה הזו וזה פשוט מטורף. זה מסמך מה-CDC. מה-CDC, זה מסמך רשמי של המערכת, ה-CDC, קוראים לזה ארגון המחלות העולמי. WHO. ה-CDC זה מרכז המחלות, כן, המרכז של המחלות. ואת האמת הם מוצאים רשימה, יש שם ממש חלוקה לפי חיסונים. רכיבים לפי כל חיסון, אפשר לעבור. לפי כל חיסון, מה יש? וזה נגיש לכולם, וכולם יכולים לראות את זה, אם אכפת להם מהילד שלהם. נכון, פשוט לקרוא. אז החיסונים הם פשוט לא תמימים, תראו, זה כאילו דברים, אתה יכול להעביר לזה הבא, אבל יש שם אלומיניום, פעם היה כספית, יש שם כל מיני תאים, אני עכשיו נזכרת כשהייתי במחלקה, הייתי אחראית על לתת חיסוני שפעת, אני לא הייתי עושה חיסוני שפעת, כי עשיתי פעם אחת כשהייתי לפני מלא שנים, ונהייתי חולה, אני בדרך כלל לא חולה, אני בן אדם מאוד בריא, וכשהייתי בהתחלה שלי של הסיעוד, אז עשיתי ונהייתי ממש חולה, ומאז אני לא עושה. אבל בבית חולים יש את בריאות העובד מחלקה, ויש כנראה מודדים, יש מדד של כמה מתחסנים, כמה זה, מהצוותים, ואני הייתי אחראית, קיבלתי חיסונים, ומי שרצה הייתי עושה לו, ובדף הזה כתוב שם שחלק מהרכיבים, חלק מהשאלות שאני צריכה לשאול אותם, זה אם הם רגישים לביצים, אם הם רגישים לביצים, ואז אמרתי, מה קשור חיסון, כאילו, מה קשור שיש בביצים וחיסון, ואז מסתבר שיש שם קליפות ביצים, ואז לדעתי גם נחשפתי, הרבה לפני הקורונה, נחשפתי למאמר של דוקטור גיל יוסף שחר,
לגבי החיסוני שפעת, ומשם הגעתי לכל החיסונים, ואז ראיתי את כל המרכיבים, התחלתי לקרוא ואת כל המרכיבים, ואמרתי מה זה כזה לא תמים, יש שם תאים של עוברים מתים, יש שם תאים, תאי קופים, יש שם סרומים של כל מיני דברים, אלומיניום, פעם היה כספית, זה דברים שלא ברור, זה דברים שיכולים לשקוע במוח של הילד, תחשבו ילד קטן בן יומו, צהבת זה מחלת מין בכלל. זה מחלת מין שעוברת ביחסי מין, מה קשור? מה קשור? למה ילד צריך לקבל אותו? זה הזוי, אני לא מדברת על זה שזה לא נבדק בכלל, אבל כאילו, מה אבל אני באמת רוצה שאנשים ידעו מה יש בזה. אז יש בזה מלא דברים רעילים, כן, אז הנה, לפי הצבעים, אתם יכולים לראות באמת את הרשימה של הרכיבים, כל צבע מעיד בעצם את המקור שלו, באמת כאילו הצהוב זה דברים שידועים כרעילים לבני אדם, יש הרבה חומרים שהם באים לגרות ולפתח את המערכת החיסונית, כי הגוף הנורמלי שלנו, ברגע שמביאים נגיד דוגמת הטיפות פוליו, שמכניסים את זה לגוף, המערכת החיסונית הטבעית של הגוף, היא מתנגדת לזה, כן, היא מתנגדת, אז צריך לתת עוד כל מיני חומרים, כדי שזה יצליח לעשות את הריאקציה, ושהמערכת כן תגיב לזה. זה פשוט הזוי, ואני חושבת שאם הורה היה רואה את כל הרשימה הזו, אני לא חושבת שיש אמא או אבא, שהיה מוכן להזריק לילד בריא, כל הקטע פה, חיסון הרי זה משהו מניעתי, זה לא לטפל במחלה, זה מניעתי, אז אנחנו לוקחים ילד בריא, מושלם, עם מערכת חיסונית מהממת, ופשוט מזריקים לו גם את המחלה, וגם עוד הרבה דברים מסביב. וזה לא נבדק, לא ברור מה זה יעשה לו, זה פשוט רולטה רוסית. זה פשוט... תבדקו, ואנשים גם בודקים, כשילד נולד, לוקחים מד חום ובודקים, בודקים תקנים של עגלות, ועושים כאילו באמת, ההורים הם ממש אחראים, עושים מחקרים וזה, אבל ברגע שזה נוגע לחיסונים או דברים כאלה, זה עיניים קשורות, כן, לגמרי. והולכים, עם משרד הבריאות אמר. ואני גם אמרת את זה עליי, כאילו גם אני, לא, ברור, כולנו היינו שם. וזה פשוט הזוי, וצריך להתעורר, חייב להתעורר. אני ראיתי נתון מדהים שרוברט קנדי מדבר עליו, שה-CDC פרסם שעכשיו יש 70 ומשהו אחוזים מהילדים האמריקאים יש להם מחלות אוטואימוניות, 74%, משהו כזה. זה מטורף, אז עכשיו סוף סוף נזכרו לבדוק מה גורם לזה. זאת אומרת, האוכלוסייה של העולם היא מאוד חולה, אבל המוסד הרפואי ממשיך להתנהל כרגיל, כאילו הכל רגיל, אז צריך בהחלט לשאול שאלה. הם מגינים על השקר נכון, זה... בגופם, ראינו את זה אתמול עם גליה רהב. ממש, כן. אסור הם כאילו מגחיכים את זה ששר הבריאות האמריקאי עכשיו חוקר את הנושאים האלה של החיסונים, האם יש חיסונים שפוגעים בילדים, הם מגחיכים את זה, מה הוא עושה, איזה קונספירטור. כי יש הרבה פשוט מה להפסיד, באמת שהמערכת הבריאות, מערכת הבריאות מבוססת, זה תחשבו באמת שזה כאילו מודל עסקי, מבוססת מה המטרה של כל שכולם יהיו חולים, למקסם רווחים, כשיש בן אדם בריא, כאילו אין כסף בבן אדם בריא, אז מן הסתם, אני לדעתי זה מדד, באמת כל רופא שאומר על חיסונים, חיסוני השגרה, כל הסרטונים, אפרופו המרדים, דיברת על המרדים, כל רופא שאומר, כן, חמוד, אני אתן לכם טיפ כזה קל, כל רופא שבא ואומר על חיסוני השגרה או חיסוני הקורונה יעיל ובטוח, זה כאילו צריך להדליק נורה אדומה, נורות אדומות, כאילו לא, אני לא יודעת לגבי עניינים אחרים, אבל לגבי חיסונים הוא לא יודע, כי אי אפשר להגיד על משהו יעיל ובטוח, כשזה לא נבדק, כשזה לא נבדק, גם קורונה לא נבדק, וממליצים לילדים, לאנשים בהיריון, רק עכשיו מתחילים לגלות את כל התופעות. עכשיו שמו בעצם בארצות הברית, יש איסור על נשים בהיריון ועל ילדים לקבל את החיסונים האלה, אמנם באיחור של... בהקשר הזה אפשר באמת להזכיר גם את אייל חכו, שהוא כאילו, נכון, כל הסרטונים שהמרדימים עושים על אנשים שמדברים על בריאות טבעית וריפוי טבעי, כי באמת ברפואה של היום אין ריפוי, כאילו באמת אין פה. אין ריפוי, יש רק פתרון לסימפטום. כן, משתיקים סימפטומים, וגם הם יודעים, זה לא שאני אומרת משהו, זה ידוע, הרפואה לא באה לרפא, כאילו זה בית חולים, זה בית של חולים, ומשתיקים סימפטומים, אין מה לעשות, והריפוי האמיתי זה הריפוי הטבעי, הריפוי של הגוף, צריך לאפשר לגוף, אורח חיים, כאילו כל מיני דברים טבעיים. נכון, ראיתי את מי הוא מגחיך. כל מי שבא ומדבר על באמת דרכים לריפוי טבעי, הם פשוט כאילו מגחיכים, כי הם חייבים לשמר, כאילו אחרת כאילו הכל יקרוס. צוחק כאילו על מתן חכימי, שהוא מדבר שטויות, על כל מיני אנשים שמדברים על רפואה טבעית, כאילו ההגמוניה של הרפואה, הם בעצם יש להם טקטיקה קבועה, הם לא מתייחסים לגופו של עניין, לטענה שאת מעלה, לגופו של אדם. כן, גם לגופו של אדם וגם לגופו של עניין, הם לא מתייחסים לטענה שאת מעלה, והם ישר מכריחים אותך, מתייגים אותך כקונספירטורית, ובעצם הם לוקחים בעצם
איזשהו חסות על המדע, כאילו הם המציאו את המדע, זה הגמוניה, זה קצת דומה לדת. באמת זה חלק מחוקי הטבע, עקרון הסמכותיות, זה ידוע, זה משפיע על בני אדם, כשבן אדם בא כמו המרדים, או כמו הפלסטיקאי, שהוא קופץ כזה, ואומר, ומדבר בסימנים, וזה, זה משפיע על אנשים. ובגלל זה, אבל אני חושב שהסרטונים שלך צברו תאוצה, כי את אחת שהייתה בתוך המערכת, וישבת הניסיון הרפואי הזה, וכאילו את לא כמוני, או כמו שיר, או שאומרים את הדעה שלהם. את היית שם בפנים, ואת יודעת איך הדברים עובדים. בגלל זה הם מפחדים, אז בגלל זה הם מפחדים וחייבים להגחיך אותה, כי זה הקטע שלהם, כל מי שמפחיד אותם, הם מתייחסים אליו, ומנסים להגחיך אותו. וזה מה שהם עושים, זה השיטה שלהם, אבל אני חושבת שאנשים כבר מתחילים להתעורר. גם למשל עכשיו, נניח היה את הרצח הזה של צ'רלי קרק, גם צ'רלי קרק היה מדבר בזמן הקורונה על כל הדברים, על הסגרים, על המסכות, על כל על הזריקות וזה, ועכשיו אנשים פתאום הוא הפך לגיבור, ופתאום אנשים נחשפים לתכנים האלה שבארץ הם לא נחשפו. בארצות הברית כן זה היה קיים, כי יש את כל הרפובליקנים שהם ממש מייצגים את הדעה הזאת, אבל פה בארץ לא היה לזה ייצוג, לא מימין ולא משמאל, ומי שאמר את זה ישר הפכו אותו לאיזה מוקצה שאסור להקשיב לו, שהוא איזה קונספירטור, ובעצם מישהו כמוך שהוא מתוך המערכת ושהוא מעיז להקים איזושהי צעקה, להגיד איזה מילה, גם מפחיד אותם, וגם זה מאוד אמיץ ומוערך בעיניי. אני באמת כאילו, בגלל זה אני וניר אמרנו חייבים להזמין אותך היום, כי את עושה באמת דבר גדול, וזה ראוי להערכה. אני חושבת אבל שהייתה לי פריבילגיה, באמת שיצאתי, זה היה חושב נכון, אבל יצאתי, כן, אני פשוט יצאתי גם מהמערכת, זה לא... לא, אם לא הייתי יוצאת מהמערכת, אז לא הייתי יכולה לדבר ככה. גם לא יכולתי גם לדעתי לחקור ולבדוק את העניינים לעומק. אני חושבת שכל מי ששם הוא פשוט שבוי, זה באמת שהוא צריך להיות בחמלה, כי הם משרתים איזשהו נרטיב שהם כאילו אפילו לא עצרו רגע לחשוב מזה. אבל מה זה, אחות טיפול נמרץ, אין זמן להתעסק בזה, נכון? זה העבודה הכי קשה בעולם. זה מה שאני אומרת, שאם הייתי שם עדיין, אז אני לא בטוחה שכאילו הייתי עם ההתלבטויות שלי ועם הביקורתיות שלי, אבל כאילו אני לא חושבת שבאמת היה לי זמן לחקור ולהיכנס לזה. אז זה באמת זכות ענקית לצאת ולהסתכל, לעשות זום אאוט על הדברים ולבחון את הכל מבחוץ, וזו זכות מטורפת. כן. הנה, הזכרת את המדע והדת. כן. אז היה לנו כמה כאלה בתקופת הקורונה. זהו, זה הפך להיות באמת זה קט המדע, באמת. גם אם אתה מאמין במשהו, אז כאילו, תן לי את ההוכחות, את ההסברים, למה? אל תאמין באמונה עיוורת. אמרתי לו, תביא לי מחקר אחד, לא רק אמרתי לשלושתם, לכל מי שיצא, תביא לי מחקר אחד שמראה. ואמרת להם, גם בואו נעשה, הוא הציע לך. אפרופו, כן, אני אמרתי לה, להתנצל אליי, יום אחרי הסרטון הזה שהוא דיבר עליי, הוא שלח הודעה בפייסבוק, התנצלות, והוא אמר שהוא ישמח לשבת איתי ולדבר איתי ולנהל כאילו על נושא כזה נפיץ של חיסונים שעושה מלא בלגן בחוץ, הוא ישמח לבוא ולדבר איתי כאילו בנועם, להראות לאנשים שאפשר לנהל דיון. אמרתי איזה כיף, אנחנו מחכים לזה, כאילו מלא זמן, אפרופו חיסונים בחירה מושכלת, כאילו מלא אנשים מחכים לדיבייט הזה, אבל כנראה שהוא עשה טעות או משהו, שהוא הזמין אותי, כי אחרי זה כנראה אמרו לו כאילו לא, והוא נעלם, הוא רצה כאילו לעשות את זה בתנאים שלו, לעשות פודקאסט אצלו, אבל גם זה בסוף לא קרה. וגם זה לא קרה. זהו, אמרתי לו כאילו, אתה תביא את מי שאתה רוצה, אני אביא את מי שאני רוצה, בוא ננהל דיבייט מחקרי, ותכלס אנחנו לא צריכים הרבה, תביא מחקר אחד שמראה את מה שאנחנו טוענים שאין. כאילו כזה פשוט. אז זה רק מצביע על זה שהם מפחדים, זאת אומרת שאין להם באמת הוכחות בשטח, אחרת כבר היה יכול להיות דיבייט כזה 1000 פעם. האמת אבל גם אין אפילו מחלוקת על זה, אפילו משרד הבריאות, הם אומרים שאין כזה מחקר, אז הם נותנים לזה את ההסברים שלהם, אבל כאילו אין כזה, אז איך אתם יכולים להגיד יעיל ובטוח אם זה לא נבדק בגולד סטנדרט? הם יכולים, ראינו את זה בקורונה. כן. אבל הם עשו טעות, כי אז ההתנהגות שלהם הייתה קיצונית, זאת אומרת, זה עבר להם די חלק בהתנהלות הרגילה, אבל אז שבקורונה, כן אנשים התחילו, הם העלו הילוך, ואנשים התחילו להתעורר בעקבות זה, ומה שרואים בארצות הברית, זה תוצאה של התקופה ההיא בעצם. אבל אנחנו גם רואים את זה פה, גם דיברנו על זה בפרק הקודם. הציבור מגיב לזה. הציבור כאילו, פה אחוז התחסנות, מ-90 ומשהו אחוז שהיה פה, אנשים לא מתחסנים. נכון, ואתמול גם בתוכנית שגליה רהב, שתמיד מביאים את גליה רהב, כל פעם צריך להכחיש שזה משהו,
מביאים אותה שתגיד, זה שטויות, עם הדיבור שלה הפולני הזה. סליחה, אני מחלימה מצינון. אז אתמול הביאו אותה לדבר על השר בריאות מתנגד חיסונים, והרפורמות שהוא עושה שם, שהוא מחליף את הוועדה הממנה של ה-CDC, וזה, והיא מציגה את זה כשטויות, כאילו כקונספירטור, אבל הוא שר הבריאות. ואז ארד ניר, שדרך אגב בזמן עונת הקורונה, הוא היה... הוא בהתחלה שאל, ואז מהר מאוד השתיקו אותו. אז הוא אומר לה, יכול להיות שכל מה... ואז הוא אומר לה, נכון, יש ירידה בהתחסנות גם בארץ, וזה, והיא מתחילה לדבר על זה, נכון, יש ירידה באמון, וזה וזה, ואז ארד ניר אומר לה, יכול להיות שזה קשור להתנהלות הדורסנית שלכם בזמן הקורונה? לא, היא העבירה את זה ככה, המשיכה לדבר על נושאים אחרים, היא לא התייחסה לזה בכלל. אבל כן, הם עשו את הנזק בעצמם, הציבור הפסיק להאמין להם, אז, כמוך וכמוני וכמוך, נכון? זה נכון, אבל כמו שדיברנו על הילדים וזה, אנשים באופן עיוור, הולכים לחסן את הילדים שלהם, אני מדבר על חיסוני השגרה, לא מדבר עכשיו. כן, נניח הפטיטיס בי, שזה מחלת... הפטיטיס תאבת, כל הזה, ברגע שאת יולדת, כבר דוחפים לתינוק... נכון, לא שואלים, זה חיסון שדוחפים לו ישר בבית חולים, בלי לשאול, בלי שום דבר, את הדבר הזה. זה מטורף. והיה באמת הניסוי בארץ של החיסון הפטיטיס בי, שנעשה פה על ידי חברה ישראלית, ובשנת 2014 עד 2017. 2011 עד 2015. כן? אני זוכרת שזה היה ב-2014, וזה אני בטוחה, שבעצם עשו ניסוי על ילדי ישראל ללא הסכמה מדעת. על הילדים שלי, אני לא ידעתי את זה, כאילו, רק אחרי שיצאתי ובדקתי וראיתי סרטון של נורית, פתאום היא אמרה, תבדקו בפנקסים, ובדקתי, כי היה לי זמן לבדוק, ופתאום קלטתי ששתי הבנות שלי קיבלו, עשו עליהם חיסון, ללא ידיעתי, וזה בכלל הרתיח אותי, כי חוק זכויות החולה, הסכמה מדעת, כאילו מה, וזה מטורף. זאת אומרת שדברים כאלה נעשים על בסיס קבוע, ואנחנו אפילו לא יודעים. תמיד הם נעשים בשושו. והיו, כן, תמיד נעשו. על הילדים שלנו, זה מטורף, כמו שהיה בצבא, נכון בצבא היה את הניסוי גזזת, עשו על החיילים, ריססו אותם באיזה רעל, נגד איזה מחלת גזזת, ומעלה חטפו מזה גידולים במוח, ודברים מטורפים. זה לא פעם ראשונה שזה קורה פה. וזה מטורף. בתחילת הארנב אמרתם, ברגע שמתחילים כאילו לשאול, אז כאילו מגיעים לך מחוזות... אבל כן, כל דבר מתחבר לדבר... מטורפים, כן. ברגע שרואים את התמונה הגדולה, זה קצת, כן. וזה גם מה שקרה לך, אני מניח. כן, מאתגר ממש. מהחיסונים, ואז צללת לשאר המקומות. לעולמות חשוכים, כן. זה אבל תגידי, ועכשיו, היום, תספרי לנו קצת במה את עוסקת בימינו, מה את עושה, ככה לאורך חיים שלך קצת, שנכיר אותך יותר לעומק כזה. אוקיי. חוץ מחיסונים. כן, לא, אז מאז שעזבתי את הבית חולים, פתאום גיליתי עולם, נחשפתי לכל העולם הזה של ההתפתחות האישית, ואורח חיים בריא גם ככה הייתי מקדמת כל הזמן, אבל נכנסתי לזה עוד יותר. ואני בעיקר, אני יזמית, אני עצמאית, יש לי עסק אונליין, יש לי כמה עסקים, ואני פשוט גיליתי שהדרך היא פשוט לצאת כאילו מהמערכת, חייב כאילו, גם בהקשר של נשים, חייב כאילו שתהיה הכנסה נוספת לנשים, וכל אחד צריכה באמת להיות עצמאית, כי כשעזבתי את המערכת באמת כאילו היה לי פחד בקטע של הכלכלי, כן, הרבה נשים יצאתי לחשוב לך, לא ידעתי, אבל פתאום גיליתי עולם של יזמות, של התפתחות אישית, של הגשמת חלומות, אני הגשמתי כאילו חלומות שלא העזתי אפילו לחלום, ואני בעולם כאילו אחר לגמרי, ובין לבין אני גם לומדת משפטים כדי לעזור, אבל זה לא כדי להתפרנס, זה כדי... שיהיה לך את הכלים להתמודד מול במערכת. כדי לעזור למי ש... כן, כי חייב להילחם. להשתמש בכלים שלהם. להשתמש בזה, כן, לנצח אותם בכלים שלהם. כי אין לנו אופציה אחרת. כרגע זה מה שמנהל את העולם. אז חייב שיהיה קונטרה. ומה תוכניותייך לעתיד? יש לך איזה ככה משהו באופק שאת כזה היית רוצה להגשים או איזשהו משהו? יש לי מלא חלומות שאני רוצה להגשים עם הילדים, עם עצמי, אבל אני בעיקר כאילו מאחלת לי ולכולם פשוט שקט, כאילו שיהיה לנו שקט ונחת ושלווה. בריאות איתנה, אבל בריאות אמיתית, לא בריאות של כימיקלים. ושהחטופים כמובן יחזרו, אנחנו לקראת סיום, יש לי מלא תוכניות ברמה האישית, לעזור לכמה שיותר אנשים בכלים שיש לי, שיהיו לי,
והיום בעקבות החיסונים באמת אני לא תכננתי להיות בפוזיציה הזאת, אבל הסרטון הזה באמת היכה גלים, הגיע למלא צפיות, אין לי אפילו שליטה על זה, ויש לי קבוצה בוואטסאפ שפתחנו, כי יש המון הורים, ילדים, פונים אלייך? מלא פונים אליי, יש קרוב ל1,000 אנשים שהם בוואטסאפ, אצלי בטלפון שהם פנו לקבוצה, פתחתי קבוצה עם עורך דין תמיר תורגל. מה, מתייעצים איתך על חיסונים, על כן לחסן, לא לחסן? כן, מה לעשות, אני עכשיו בהיריון, עוד שנייה יולדת, מה אני עושה? והם צריכים כאילו את הקול הבטוח הזה, שיגיד להם מה לעשות, כי מהצד השני יש קונטרה ולחץ, כאילו מאוד חזק. נכון, הלחץ הוא מגיע גם טיפות חלב, מתקשרים אליהם ורודפים אחריהם, זה מטורף. גם בתוך המשפחה יש, נניח האמא היא חוששת, והיא לא רוצה לחסן את התינוק, אבל האבא מאוד מאמין בממסד, ואז זה יוצר הרבה ריבים, וכל מיני בלגן, ואז באמת זה מאוד קשה לעשות דבר כזה לבד, להחליט החלטה כזאת לבד. אז אנחנו עושים הרבה שיחות גם עם הצד השני, שכאילו רוצה ואחד לא, אז אנחנו באמת עוזרים לאנשים באמת לקבל ביטחון, כי הם יודעים שמשהו לא בסדר, אבל הם כאילו לא רוצים לקחת אחריות, כי אמרו להם שככה, והילד יהיה לו זה, וחזרת, והתפרצות, ובלגן. אתם יודעים מה אני עושה כשלפעמים שואלים אותי על זה, אני באמת אין לי הכשרה רפואית וזה, אבל אני שמעתי שאנשים שקראו את הספר צבים כל הדרך למטה, זה אנשים בדרך כלל לומדים מזה, ומבינים מזה שלא כדאי לחסן, ואז אני ממליצה לכל מי שצופה בפודקאסט לקרוא את הספר, אם הוא ככה יש לו שאלות, הבנתי שזה ממש סופר מחקרי הספר הזה, אז ככה זה ההמלצה שאני בדרך כלל נותנת, אם שואלים אותי בנושא הזה. וגם יש את עמותת חיסונים בחירה מושכלת, אני גיליתי עכשיו, פתאום אנחנו מדברים, אני כולה 3 שנים התעוררתי לעולם, ופתאום אני עכשיו מכירה את מור סגמון, שהוא 20 שנה עוסק בזה, רק עכשיו נחשפתי אליו, יש לו מלא מידע, יש לו אתר שמנגיש את כל הנושא, ושם יש לו סטנדרט, זה מחקרים באמת שעומדים בסטנדרטים של הצד השני, של ה-CDC, של ה-WHO, כל המחקרים כאילו, מי שממש מעניין אותו, המדע, המספרים, אז זה הכל מגובה וממוסמך. כן, למרות שזה זה מעניין אנשים מהמדע, אבל שצריך לצלול למדע, זה קשה. אף אחד לא עושה את זה. נכון. רק נצמדים לכותרת. אז אנחנו נותנים באמת, כן, אז אנחנו נותנים באמת מענה לשאלות, יש לי קבוצה של שאלות תשובות עם עורך דין תמיר תורגל, ואנחנו נותנים מענה באמת למלא אנשים, והוא מקליט מלא סרטונים, ויש המון מידע באמת למי שרוצה, כן, וברשת בכלל יש הצפה, חיסונים בחירה מושכלת, באמת אפשר לעקוב. יש גם המון נפגעים, הרבה אנשים לא מכירים את התחום הזה, יש המון נפגעי חיסונים, יש קבוצה של 10,000. מדברת על ילדים או שאת מדברת על חיסוני קורונה? לא, קורונה כן, בטח, אבל אני מדברת בעיקר על ילדים, כי דיברנו על ילדים, אבל גם חיסוני קורונה יש המון, יש אפילו אפרופו משפטים, יש חוק פיצוי לנפגעי חיסון, לא חוקקו חוק בשביל נפגע 1 או 2, כנראה שהייתה מסה גדולה של נפגעים שהיה צורך לחוקק, עזבו שקשה ליישם את זה, כי צריך להוכיח קשר וסיבה ותוצאה, וזה קשה, כי ילד עושה חיסון, ופתאום יש הידרדרות, עד שההורה קולט שזה יכול להיות, אז כבר עובר זמן. כן. לא מחברים את זה בדרך כלל. לא מחברים. כן, אני יודעת שעכשיו רצף לוי עוסק בזה ממש, בארצות הברית, שהאנשים שבאמת נפגעו יקבלו באמת הפיצוי, זה אחד התחומי העשייה שלו, ואתם יודעים, באמת אני חושבת על זה, שהמערכת הדיווח, לתופעות לוואי לא פועלת בכלל, בארץ אין ולא היה בכלל, ובארצות הברית הייתה איזו מערכת בקושי פועלת שקראו לה ורס, אבל כאילו הם לא בכלל יוצרים מערכת שבה תוכל לדווח על הפגיעות, אז ברור שהם לא יודעים על הפגיעות, כי הם בכלל לא... ברור, ופה גם זה היה פה מבקר המדינה כבר שנה שעברה חשפו את זה שמשרד הבריאות... השמיץ 380,000 עדויות על פגיעה. לא, זה נמחק לו. כן. זה נמחק להם מהמחשב. כן, אז בהחלט. אבל מה שבאמת כואב זה שהם לקחו את הרפואה, שזה באמת כן יכול להיות דבר יפה. והם הפכו אותה למעין דת כזאת, שאם מישהו נניח מאמין יותר בדברים טבעיים, שזאת הייתה הרפואה, המקורית, זאת הרפואה המקורית, הצמחים, הדברים שהיו מפיקים מהטבע, ובעצם הם עושים לעצמם עוול בזה שהם אומרים שהרפואה הזאת היא לא טובה, ורק הרפואה שלהם, של הכימיקלים, של הפרמסוטיקל, זה הרפואה הטובה. כאילו, והם עושים לעצמם עוול. את משתמשת בתרופות?
אני תאמת מלא שנים, לא לוקחת כלום. בעלי לשעבר היה אומר לי, כאילו, שאני כאילו הסנדלר הולך יחף, שאני כאילו לא נותנת לילדים כלום, ולא לוקחת, כואב לי הראש, אני שמה מטפחת, הולכת לישון, שותה מים, וכאילו אמא שלי קושרת, היא לימדה אותי שקושרים כזה חזק את המטפחת, הולכים לישון. לא, אני פחות, גם חיסונים, אמרתי לכם, כאילו, שפעת, פעם אחת עשיתי כשהייתי בראשית דרכי, זה עשה אותי חולה, לא הייתי חולה, ופתאום כאילו נהייתי חולה, וישר זה, ומאז שאני יודעת, אז בכלל. גם אני ראיתי סרטון שהרופאים מדברים בזום כזה על השפעת, ואומרים, כן, טוב, זה לא חיסון יעיל, כי הם הרי נותנים איזה זן ספציפי של השפעת, נכון? שאולי הם מאמרים, שאולי זה הזן שיגיע, ובסוף הוא לא מגיע בכלל זן אחר, נכון. בכלל לא יעיל מלכתחילה. וכל מי שלוקח את החיסון בסוף חולה. כן. באותו שנה. ממש. רואים את זה עכשיו, הלכה למעשה את כל מי שסביבי, אני אומרת לכם, כאילו, להיות איתכם זה סביבה כאילו מעצימה, וסביבה טובה וכיפית ובטוחה, אבל כשאני כאילו בעולם שלי, בעולם האישי שלי, כולם סביבי, כולם גם חולים, גם כאילו לא מאמינים, והרבה אנשים שעשו 4 זריקות, כולם חולים, פתאום בשפעת, פתאום איזה, השפעת הכי קשה שהייתה להם אי פעם. כי בסופו של דבר זה החליש את המערכת החיסונית, כנראה הדבר הזה. זה מים שהכנתי אז גם בקורונה, אז רגע, את רוצה לומר לי שאת לא מאמינה במדע? לא, אני אתאיסטית. כי את מכירה את זה שהם אומרים, אני מאמין במדע, זה דבר והיפוכו, אתה לא אמור להאמין במדע. יש פה סתירה לוגית, זה... כן, זה כמו הסימפטומטי שאמרת. נכון, יש פה סתירה, מה זה אני מאמין במדע? זה בדיוק הפוך, אתה אמור להיות חוקר, אתה אמור לבדוק, אתה לא אמור עכשיו להאמין. המדע ביסודו, הוא לא מבוסס על אמונה, תמיד כל מחקר אמור להיות נגיש לזה שבאמת יבדקו את האמינות שלו, וצריך להיות מסוגלים לשחזר אותו, ולהיות מסוגלים לתקוף אותו, ולהתנגד לו. שזה בדיוק ההפך ממה שקרה בקורונה, כל רופא שיצא נגד, אז פתאום קדשו אותו. סתמו לו את הפה. זה לא המדע. זה הפוך ממדע, אנחנו ראינו, זה היה בדיוק האנטיתזה, מה שאנחנו ראינו אז בתקופת הונאת הקורונה. מדע זה לשאול שאלות, לבדוק את הדברים. לאתגר את הדברים, כן. לא, להביע דעה. נכון, אני חושבת שמי שאומר אני מאמין במדע, הוא לא מבין בכלל מה זה מדע, אתה לא אמור להאמין בזה, וגם היום אנחנו יודעים שהמדע הוא בעצם ממומן, שמי שמממן את המחקרים האלה, זה אותם חברות תרופות שבעצם שמייצרות את החיסונים ואת כל הדברים האלה. ניגוד אינטרסים משווה. עכשיו גם חיסונים זה הדרך הכי טובה להרוויח כסף, כי אתה נותן את זה לאנשים בריאים, אתה לא צריך אפילו שהם יהיו חולים, אתה יכול לדחוף את זה לכל אחד איך נולד. לא רק זה, אבל אנחנו יודעים את ההשפעה ארוכת הטווח. נכון, ואז כשהוא מתחיל להיות חולה, בסוף הוא נאמן למערכת, אז הוא מייצר עוד כסף למערכת ועוד כסף. שימור לקוחות. ממש, שימור לקוחות, זה בדיוק זה. זה עצוב. אני רוצה שנדבר על מה שאת העלית השבוע, על השטיפת מוח שעושים אצל הילדים. סדרות ילדים, זה אנחנו רואים שקשוקה, והיה להם פרק השבוע או שבוע שעבר זה היה על החיסון. נכון, כי תחשבו מה הדרך הכי טובה לשתול במוחם של הילדים, אין דרך יותר טובה מאשר לשתול במוחם של הילדים הרכים את המסרים האלה מאז שהם קטנים. ככה באמת זה בילט-אין, זה בתוך המוח שלהם, הם מכוותים את זה ישר לתוך המוח שלהם דרך התוכניות האלה. אני פשוט הייתי בהלם, אני שמעתי את זה כזה בזווית האוזן, את הבת שלי צופה בזה, אני אומרת לה, אלה, מה זה, מה את רואה? אני כזה, וואו, הייתי בהלם מזה, ופשוט, אתה יודע מה זה מראה לי? את יודעת מה זה מראה? שהם לחוצים, הם בלחץ, הם חושבים, אוקיי, קורה עכשיו מהלך עולמי, אנחנו צריכים איכשהו למגר את זה מישראל, והם מצליחים זה יפה, איכשהו המדינה הזאת היא בקפסולה כזאת, בגלל שאנחנו כל הזמן במלחמות ובהסחות דעת, לא יודעים מה קורה בעולם, אנשים פה לא יודעים מה קורה בעולם בתחום הזה, שהכל משתנה ואנשים איבדו אמונה, ויש באמת אנשים מנסים להגיע לריפוי, ולא באמת למנוע רק את הסימפטומים שלהם, אז הם מפחדים, אז הם פשוט הולכים על הדבר הכי נמוך, והכי מגעיל לפי דעתי. הכי יעיל, אבל גם הכי יעיל, כי זה מגיל קטן, הם מקבלים את זה כעובדה. שוב, זה לא רק בזה, גם בבתי ספר, מלמדים אותם. אתם יודעים מה היה בפרק הזה? הילדים שלי ישר, הם כאילו אמרו לי, אמא, למה זה, ואם אני אקבל מכה, ואם יהיה לי טטנוס ואני יכול, כי מכניסים להם את זה לראש. גם יש את האחיות האלה של בית ספר, שהם בכלל לא אחיות בית ספר, אתם יודעות שזה
זה פמי ונטלי, זה חברות חיצוניות, שבאים, עושים הרצאות לילדים, ומסבירים להם כמה זה חשוב, כאילו שהילדים יבואו להורים, וכאילו ילחמו נגד ההורים, זה מטורף. אני גם ככל שעובר הזמן מבינה שזה בעוד תחומים, נניח בתחום של השיניים, עם המשחות שיניים, זה כאילו באמת, זה חלחל לכל כך הרבה מקומות, זה שמכניסים לנו כל מיני חומרים שהם בעצם הורסים, והם בעצם לא עוזרים, למשל לשיניים, עם הפלואוריד וכל זה. ואתם יודעים מה היה נורא בפרק הזה? מה הם עשו? היה ילד אחד שחשש לקבל את הזריקה, לא בגלל שהוא פחד מתופעות לוואי, חס וחלילה, הוא פחד מהמחט עצמה. ואחותו הגדולה אמרה לו כזה, טוב, נאמן אותך בבית, דקרה אותו עם קיסמים כזה, עד שבסוף הוא נהיה אמיץ מספיק בשביל לקבל את הזריקה. והמסר הוא, מי שאמיץ מספיק, מזריק. כאילו, זה המסר הסופי של הפרק. היו מביאים לכיתות א', כל ילד שהוא באמת מזריקים לו את הזריקה של כיתה א', מזרק כזה מלא בסוכריות. מכירה את זה? עוד יותר, שיהיה עוד יותר חולה. הנה, גם היה בפסטיגל, דוקטור מאיר עזרא, שהוא ממחוסגן, אז הוא הופיע בפסטיגל על המסכים, ועודד התחסנות, והשטיפות מוח. בקורונה זה היה על טורבו, התחילו להביא את מחוסגן לפסטיגל, וכל מיני דברים הזויים, ושם זה היה כאילו על סטרואידים. אבל אם נגענו כבר בכל הבתי ספר והילדים, אולי נתמקד בהצהרות הבריאות של הבתי ספר. איך זה עובד, אני הבנתי שבאותיות הקטנות שם יש דברים שחשוב לשים לב אליהם. כן, כן, חשוב מאוד באמת, ההורים חושבים כשהם באים באמת ליום, השבוע הראשון לדעתי מסיימים את זה ממש מהר, בשבוע הראשון יש את המפגש שכל ההורים באים, מדברים, נכון. והצהרות בריאות, פעם זה היה באמת כדי לעדכן את בית הספר, אם יש משהו עם הילד שלי, רגישות, אם יש משהו כרוני, אם יש משהו חריג ואני רוצה לעדכן את הבית ספר, זו הייתה מטרה. אבל היום השחילו את זה בדרך האחורית, הכניסו לשם סעיפים, שלרוב ההורים לא קוראים, זה לרוב נמצא בדף השני, בסעיפים, ובעצם מי שחותם על הצהרת בריאות, הוא מסכים ומאשר את זה, שהילד שלו יבצעו בילד שלו את כל ההליכים הרפואיים שעושים בבית ספר, כולל חיסונים, במסגרת בית ספר, כל הבדיקות סקר למיניהם, כולל חיסונים. עכשיו, הורה שלא רוצה, הוא צריך להתקן את הבית ספר. בדרך כלל זה אמור להיות הפוך, כאילו חוק זכויות החולה, הסכמה מדעת, אמורים כאילו כל חיסון בנפרד, צריך לעדכן את ההורה, מה הסיכונים, מה סיכויי הצלחה, מה תופעות לוואי, כאילו עבור כל חיסון בנפרד. פה הם כאילו חותמים מראש על חיסונים עתידיים, וזה פרקטיקה הזויה, וזה עוד הפעם מראה שהם מנסים מכל הכיוונים להיכנס, וההורים, אימא ל4 ילדים, מגיעים לאספת הורים, חותמים ומביאים למורה, אף אחד לא יודע ואף אחד לא רואה, ולרוב שתדעו לכם כל הטעויות שקורים בבית ספר, אין ילד שההורה רצה שהוא יתחסן והוא לא יתחסן, לא. בדרך כלל האחיות פמי, נטלי, הם כנראה מתוגמלות על זה, לפי ראש מקבלות כסף, ולרוב הטעויות שנעשות זה הורה שלא רצה, ואפילו הוא נתן את המסמך הנחיות, יש מסמך הנחיות של עורך דין תמיר תורגל שמופץ ברשת, שבעצם אומר לבית הספר שההורה לא מאשר ביצוע של שום הליך רפואי, בבית הספר. זהו, וזה אמור להחליף את ההצהרת בריאות. ההצהרת בריאות עכשיו הם גם מעלים הילוך, כי הרבה אנשים כנראה... הבנתי שהיא גם רק דיגיטלית עכשיו. הם מנסים להגיד, הם מנסים לדחוף את זה, כי הדיגיטלית באמת... או שעושים סנקציות לכאלה שלא חותמים, זהו, זה מה שבאתי להגיד, שכאילו מי שלא מביא ולא מגיש את ההצהרת בריאות, אז הילד לא ישתתף במשחקי... טיולים שנתיים. בטיולים, בשיעורי ספורט, זה ממש ליצור לחץ על ההורים, והם עולים מדרגה, כי באמת, כנראה הם בלחץ מטורף, הם פשוט בלחץ, אבל אמת, מהארץ תצמח אומרים, אז אין מה לעשות, כאילו, השינוי לא יקרה מלמעלה, צריך לקרות מלמטה, וצריך להתקן כמה שיותר הורים. ההורים פשוט באמת, שוב, לא מודעים לזה, שהם חותמים, והם פשוט מאשרים שיעשו בילד שלהם כל מה שרוצים. והקטע הוא גם שהילדים, זה כמו סרט נע כזה, לוקחים קבוצה של ילדים, הם הולכים לחדר צדדי כזה, איפה שהאחות, וזה פשוט סרט נע. תדעו לכם שאני אמרתי לילדים שלי, מכיתה א', אם איזה מישהו מנסה לגעת בכם, להזריק בכם, תיבטו בו ותברחו. אז צריך להנחות הילדים. אבל יש קטע כזה. כן, אבל ברגע שיש לך לחץ חברתי פתאום. הם מקריאים רשימה, ואז כולם קמים, והילד כאילו לא נעים לו להתנגד, וקודם כל אני מציעה, בימים של חיסונים, מי שלא רוצה, אז לא לשלוח את הילדים. גם ככה הם ידבקו שם וידבקו. וגם מי שרוצה לחסן את הילדים, או להזריק, עכשיו אני צריכה לאמת את החיסון, זה מטעה קצת, כי כאילו מרגישים שאם אני לא מחסנת, אז הילד שלי חשוף למחלות. זה סתם טרמינולוגיה שבאמת, הקופירייטר באמת כאילו תותח.
אבל זה פשוט להזריק לילד חומרים ריאליים, מי שרוצה, מי ששמע את כל מה שאמרנו ועדיין רוצה לעשות, סבבה, לכו קחו את הילד, תהיו איתו, זה בדיקה פולשנית, בדיקה כואבת. לא, אני לא מבינה בכלל, למה בכלל שרוצה? שהוא יעשה את זה בבית ספר, זה מטומטם, שאם מי שרוצה, שילך להזריק כן, יש בית ספר, יש קופת חולים, יש בית חולים. מי שממש רוצה, אז כן, תהיו ליד הילד, זה בית חולים. לא, זה ערבוב מיותר, אני בתור אמא, אני לא רוצה להסתבך עם הבית ספר, אני לא אומרת להם, תקשיבו, אני מתנגדת חיסונים, חס וחלילה הבן שלי לא יקבל שום זריקות בבית ספר, זין, לא אומרת להם את זה ככה. אומרת להם, תקשיבו חבר'ה, אני אקח את הילד שלי לחיסונים, בקופת חולים זה המקום לעשות חיסונים, אני משקר, אני מודה. המושג הזה גם מתנגד לחיסונים, זה באמת, זה גם צורם לי פתאום, אחרי שכבר התפקחתי, זה מושג שהוא צורם. אני הייתי ביום שלישי בלימודים, ואחד, בגלל שהסרטון שלי עף לכל מקום, אז אחד באמת מבוגר, בן 60 ומשהו, שהוא לומד איתי משפטים, והוא אומר לי, את עדיין מתנגדת חיסונים? אמרתי לו, מה זאת אומרת מתנגדת חיסונים? ואז התחיל דיון, והתחלתי איתו באמת בבסיס, והוא היה בהלם ממה שאמרתי לו, והוא אמר, מה, אבל מה האינטרס? מה האינטרס של משרד הבריאות? מה האינטרס? תמיד זאת התשובה. מה, כולם רוצים להזיק לנו? כאילו, אנשים באמת קשה להם להבין את זה, כי זה באמת מערער את כל מתנגדי החיסון זה השם, גם. עכשיו אנחנו רואים את זה. אנחנו מתנגדים לקחת סיכון. עם שר הבריאות של ארצות הברית, שהוא גם כבר מכונה קונספירטור לפעמים, לפעמים הוא מכונה מתנגד חיסונים. זה להוריד בפניו את הכובע. דווקא ראיתי כתבה על גרוטו שהוא עכשיו מאמין בריפוי על ידי חיבוק עצים או משהו. זה היה מפתיע. וגם כל הנושא הזה עכשיו של הוועדה המייעצת לחיסונים, ה-CDC, שפיתרו שם את כולם. ובארץ איך מתייחסים על זה? כאילו, מתנגדי החיסונים האלה, השר קנדי מתנגד לחיסונים. כאילו להגחיך, ממשיכים להגחיך, להקטין. מה שאנחנו בעצם ראינו בקורונה זה פוליטיזציה של משהו רפואי. אז עכשיו הם אומרים, זה פוליטיזציה של הרפואה. עכשיו כשקנדי נבחר, אבל מה היה בקורונה? זה היה בדיוק זה היה פוליטיזציה של מגפה מומצאת. זה גם, זה בדיוק אותו הדבר, רק הפוך, כאילו. טוב, אנחנו צריכים לחתור קצת לקראת סיום. אז אני רוצה זהב תספר קצת על הדברים האחרונים שהיא עושה, על הספר. וגם הספר, מה עם הספר? אמרתי ספר. אז בשלוש שנים האחרונות, אני מניחה שכולם מכירים אותי ברשתות, והפי הפי, ג'וי, אבל כמו שאמרתי בהתחלה, השלוש שנים האלה היו שנים ממש מאתגרות. למזלי זה היה גם קריסה וגם בנייה מחדש במקביל, ותוך כדי תנועה, וזה פשוט מדהים. אז אני מסכמת ככה פחות או יותר את מה שעבר עליי בשלוש שנים האחרונות. בהקשר של הקורונה, תאמת, הקורונה מבחינתי נקודת מפנה, והיא שינתה לי לגמרי את החיים. אז רוצים שאני אביא לך את הספר? בטח, תביא את הספר. אז הספר שלי, זה אני גם מדבר עליו שנייה, רגע אני אביא אותה. תביא לי את ההפתעה שלי. את זה? כן. הבאתי לכם מתנה. זה הספר שלי. איזה מהממת, חבל על הזמן. כן, יש שם פרק לדעתי על הקורונה. לספר, אולי נסכם באמת בזה, הספר קוראים לו אין כלום בחוץ. וואי, נשמע מדהים. כן, ובגדול לדעתי אני חושבת שזה מה שנותן וייתן כוח גם לאנשים, ואולי באמת לקראת החגים, חודש אלול, שנה חדשה. אני חושבת שעם כל הבלבול, ייתן את הכוח לעשות דברים. כן, זה ייתן כאילו טיפה לשנות כזה את התפיסה. אנחנו נמצאים בעולם שכאילו יש ערבוב בין אמת לשקר, בין טוב ורע, בין אור וחושך, ובאמת מלא רופאים שאומרים משהו אחד ואנשים אחרים שאומרים משהו אחר. אני חושבת שכאילו הדרך לנצח את כל זה באמת זה לזכור, זה קשה קצת, כן? אבל קודם כל לזכור שהכל מדויק והכל זה מלמעלה והכל זה לטובה, ויש מי שמנהל את העולם, לא בקטע אפילו דתי, אבל יש דין ויש דיין, יש את מי שמנהל את הדברים כמו שהם, ואני גם מודה, עכשיו אני יכולה להגיד בדיעבד, שבאמת כל מה שעברתי הוביל אותי לאיפה שאני היום, ואני הכי מרוצה מהנקודה שבה אני נמצאת, והאין כלום בחוץ זה ספר שזה מפודקאסט, יש מישהי שאני מאזינה לה, פריידי מרגלית, את מכירה אותה? כן, פריידי מרגלית? חשבתי פריידי קוראים לה. פריידי, כן, שמחה. כן. יש לה פודקאסט שנקרא גן עדן זה כאן, ואין כלום בחוץ, זה אומר שלא משנה כמה שערה יש בחוץ, אנשים צריכים בסופו של דבר בבלבול הזה שנהיה, הם צריכים לחזור פנימה, כי באמת אין כלום בחוץ.
ברגע שבן אדם נהיה הוא אותנטי, מחובר לעצמו ומאמין לעצמו, כן תקיפו את עצמכם באנשים באמת שאתם סומכים עליהם, ומספיק שיהיה, אפרופו תמיר, או אפרופו הקונספירטורים וכל הרשתות וכל התמיכה, להקיף את עצמכם בקבוצה, כי באמת אנחנו לדעתי באמת בתקופה מאוד מאתגרת, קוראים לזה אחרית הימים, קץ הימים, מלא מילים, ובאמת מרגישים את זה באוויר. פעם היינו מתהלכים בעולם בכלילות, היום אנחנו ממש מרגישים שכאילו קשה ממש ללכת, האוויר נהיה דחוס וממש קשוח, אבל תזכרו שהכל זה זמני והכל זה לטובה, ושאין כלום בחוץ, הכוח כאילו בידיים שלכם. אני לא צריכה לחכות שרופא יגיד לי מה לעשות עם הילד, לא, אני לא צריכה ללכת לטיפת חלב, כדי לראות שהתינוק שלי גדל והוא בסדר, גם אם הוא פחות מהאחוזון, כאילו סבבה, אני לא צריכה אותם, אנחנו צריכים לקחת אחריות ושליטה על הבריאות שלנו ובאופן כללי על החיים, אז אני חושבת שבאמת לזכור שאין כלום בחוץ, הכוח בידיים שלנו, וסופר תודה על הזכות. איזה כיף, יופי, אחלה סיום לפרק, מסר חיובי וכיף. אני רוצה להעניק לך את הסטיקר הנהדר הזה, מדען ממומן, עכשיו שמתי לב, וגם אני אתן לך את הסטיקר של ביחד נטייח, תודה רבה, ויש לי גם אין קשר לזריקה, נכון, ברור שאין קשר, ברור, מי שיעיז להגיד שיש קשר, הלך עליו, תודה שבא, כיף גדול, כיף גדול, תודה רבה, ככה, תכף נתחבק, אז שתהיה לנו שנה טובה, שנה טובה, שנה טובה, וחג שמח לכולם, ונתראה בפרק הבא, תודה שבאת.